ערב טוב למאמן האלופה שבדרך, הוא בנתר? אלופה עדיין. בדרך אני עוד לא בטוח, אני מקווה שכן. מה, כל כך קשה לצאת בהכרזות על המקום הראשון השנה? אני לא מכריז. אני קודם כל רוצה שנשחק כדורגל טוב. כדורגל של לחימה, כדורגל תוסס. כדורגל שנתחבר לקהל. עם זה ביחד גם יגיעו התוצאות בסופו של דבר. אמרת לארקדי משהו קצת הפוך ממה שחשבנו בהתחלה. לא, זה לא הפוך, זה אני אגיד לך. הוא תרם הרבה לביתר, אני חייב לו וחייב, אני לא מחפש שום דבר, אני רק מחפש לעזור לו. שלא יתנו להיות חלק אפילו מהעירייה, רק בשביל לעזור לו, כי הוא כזה נאיבי ונחמד כזה. אין לזה אח ורע באף מקום בעולם. מה הסיכוי שנראה אותך פה בקרוב, טדי? אני לא יודע, זה אתם אומרים, אני לא בשביל זה. קודם כל חג שמח לכולם, באמת ערב טוב. לפני חודש אמרת שאתה לא מחפש תפקיד בביתר, אבל אנחנו רואים שאתה מחפש תפקיד בעירייה. אני לא, אמרתי עוד פעם, אני לא מחפש, עוד פעם, אני אוהד ביתר ירושלים, אני לא רוצה, אני עשיתי את העסקים הפרטיים שלי, אבל עוד פעם, אני, תשמע, אם ירצו ויפנו אליי, יכול להיות שבהחלט אני... תשאל את אברהם לוי, מה הוא יגיד על זה? אני לא יודע, אני לא מתערב בדברים, תשאל אותו, הוא יודע. אני לא חלק מביתר ולא, אני אוהד ובא ליהנות מהמשחק. איך המשחק עד עכשיו? המשחק בסדר, עוד אתה יודע, עוד טיפה, עוד קצת ואנחנו מובילים עם 2-0 ויהיה בסדר. קיבלת כרטיס להוציא הכבוד? אל תדאג, אני הסתדרתי. שומי, מה שלומך? בסדר גמור. אתה בטדי? למה שאני לא אהיה בטדי? ודאי, את ההרגשה שאחרי... תשמע, זה קבוצה שאני בניתי, אל תשכח, הצדקה של הקבוצה הזו זה הצדקה שלי. אני מקווה ש... הערב בתור ירושלים תחזור להיות קבוצה, זה הפועל פתח תקווה, זה לא מאבי יריב. ספר קצת על החיים אחרי ביתר. החיים בסדר, נהנה בחג עם אריאלה, ממש על הכיפק. אלי אוחנה. התגברת על טראומת קרקוב? אני אתגבר כשביתר ירושלים תתגבר, גם אני אתגבר. זה אומר שאתה תחזור לביתר ירושלים? יכול להיות. בעידן ארקדי? יכול להיות, לא פסל שום דבר. חבר'ה, לא סגרתי דלתות. נשארתי חבר של כולם. אלי, מה שלומך? שלום, בסדר גמור. ניצחתם השבוע. זה היה ברור שאנחנו ננצח אחרי שאתה עובד תקופה קשה. ואני באמת החדרתי לבחורים שאך ורק ניצחון זה מה שאנחנו רוצים. אני מקווה שהמשך יהיה לא פחות טוב. תגיד, הייתה שמועה שארקדי פנה אליך לפני שהוא הביא את ראובן. אני לא מתעסק בדברים האלה. פנו ואמרו, טוב לי בנבחרת. אני ראוי להיות בנבחרת, ואני אשאר בנבחרת, ונשאלה אני גם אגיע לבוגרת. הצהרה להחליף את קשטן? אולי, למה לא? תראה, דרור, בהחלט, הוא מאמן גדול. אבל אם יתאפשר, למה לא? ואם כבר דרור, אז דרור, למה לא לקחת הרבה בתרים למשחק? את רוצה לנהל את הנבחרת? אז אני... רוחייה? סליחה, אני המאמן. אני חושב שיש בהחלט מקום לשחקני ביתר. לא ראיתי לנכון אפשרות לשלב את שחקני ביתר במשחקים... אפשר להשאיר אותם למוטי איווניר למשחק כל כך חשוב. אתה לא תנהל את הנבחרת, שתהיה מאמן, תעשה קירות עיניך. אני עושה... המשחק חשוב לנבחרת הצעירה שיכלה לעלות לאירופה. ולא הצעירה ולא הבוגרת. אתה חושב שהאיטלקים פריירים? גם אם היינו מביאים את הנבחרת הבוגרת, אני חושב שהיינו מפסידים לאיטלקים. תודה רבה לך. אבי לוזון, מה נשאר לך? ערב טוב, אבי לוזון. ערב טוב, שישרוף אותך לפניי, יהיה יותר כיף, תאמיני לי. בטדי, אתה ככה נקרא? לא פוחד מאף אחד, תראה. שמעת, זה אייבר מדבר. בוא נדבר קצת כדורגל. אנחנו... איך אתה מנס להיכנס לטדי? אני לא פוחד, אני יושב ראש התאחדות לכדורגל. למה שאני אפחד? בגלל החבורה של אוהדים. מה, באת לראות שהשופטים לא נותנים את המשחק לביתר? אני שונא את הפועל פתח תקווה, אני רוצה שביתר תנצח, בשבילי זה דרבי. תשמע, הצהרת שתתפטר אם הנבחרת לא תעלה, וכמו שזה נראה, הסיכויים לא מי יודע מה. היה ודרים, ואנחנו נעלה בסופו של דבר על אפכם וחמתכם. של כל התקשורת הזאת, נבחרת ישראל תעלה, הוא מקום ראשון הגיע. ואם לא? ואם לא, אז לא. שלום למר כדורסל צבי כשר. ערב טוב. שלומי טוב. שלומי טוב. נהנה. מקווה שנראה עוד גולים, כי משחק הכדורגל צריך עוד הרבה גולים. מה גולים? רוצים לדבר איתך על כדורסל. דבר. גולים?
כדורסל. אתה שאלת אותי מה אני עושה פה, אני אומר לך שבא לראות כדורגל ורוצה לראות גולים, אז זה כנראה פה סלים. בא לראות פה כדורגל. איזה קבוצה תנצח היום? בית"ר ירושלים 3-0. 3-0? עזוב, אין פה יריב, הפועל פתח תקווה זה לא יריב. 3-4-0. ולקינוח לאח הקטן שלמה שרף. אני לא אח קטן, אני אח גדול שלו, איך אתה תמיד מתבייש, אתה אומר לי, תתבייש לך. שלמה, איך המשחק? טוב, חבר'ה, תראו, בית"ר ירושלים היום, לדעתי, בשני דרגות יותר טובה מהפועל פתח תקווה. אני גם השיפוט, ראיתי נכון שהשיפוט כאן לא היה מספיק טוב, אני חושב שחיים יעקב לא נכנס נכון למשחק. בניגוד למה שאומרים בערוץ 10, אני חושב שהיום בית"ר ירושלים משחקת טוב, משחקת. אתה רואה פה טביעת עין של שומי, אתה רואה טביעת אצבע של שומי בקבוצה. מה קשור שומי? זו קבוצה שהוא בנה, זהו קבוצה שהוא בנה. אתה רואה שזו קבוצה של שומי שמשחקת כדורגל יצרי, כדורגל התקפי. בית"ר ירושלים תגמור את המשחק ב-3-4-0, אני בטוח. ומי תיקח אליפות השנה? יש לך ספק שזו בית"ר? רק בית"ר. שומי לא פה. אז מה, אני אומר לך מה זה קשור, שומי בנה את הקבוצה, זה שהוא לא פה זה לא אומר כלום. אם בית"ר ירושלים תיקח אליפות, זה אליפות של שומי. את מסכימה איתי, נכון? ולסיום, איזושהי סולחה עם האוהדים? אני אוהב את כל האוהדים פה, אני עוד פעם, אני מת, זה קהל אדיר, זה קהל כזה גדול, אין לי שום דבר נגד הקהל הזה. לקוף השמן הזה אולי משהו נגד הקהל, הוא יושב פה למעלה, האידיוט הזה. אני כל המשחק אני אציק לו. משהו לאוהדים, אתם סבא של קבוצה, אתם כלום ושום דבר, בואו נקווה שבנובמבר תתפרקו, אינשאללה. גדול.